בואו נראה שהמילה שקר בעצמה היא שקר. למה? איך סדר האותיות? קוף, ריש, שין. ואיך הסדר האותיות של שקר? שין, פתאום הוא קפץ לקוף, עזר לריש. השקר בעצמו הוא שקר. אמת? אמת זה פצצה. אות ראשונה של האותיות, בבם. אות אחרונה של האותיות תף, בבם. באמצע מם, אות אמצעית, בבם. אמת, קאה. אומר רב מסכת שבת. קושטה, קאה. שיקרה, לקאה. מה זה אומר? אמת עומדת, שקר לא עומד. לשקר אין רגליים. איפה זה בא המושג לשקר אין רגליים? גמרא הזאת. שימו לב, כותבים שין. שין. כמה רגליים יש לה? אחת. רגל אחת אפשר לעמוד או לא? מתנדנד עד שנופל. קוף, רגל אחת. רש, רגל אחת, מתנדנד. שימו לב לאמת. א', שני רגליים. מ', רגל רחבה, יציבה. ת', שני רגליים. קושטקאי. אמת עומדת. שפת אמת תיקון לעד. דיבור אמת יישאר לעולם אמיתי. תראו את התורה שלנו, לא תשתנה בחיים. אותו תורה, אותו דברים, אותו ספר, אותו אותיות, אותה מלאכות של תפילין, של ציצית. מישהו ראה פעם מלאכה שהשתנתה? בחיים לא. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. שום שינוי לא תמצא. לך להודו, לך לסין, לך לנפל. לך לאן שאתה רוצה בעולם, תבדוק את ספרי התורה, תראה, כולם עם אותה מלאכות ואותה צורה כתובים האותיות, ואותם תפילין, פתח את הבתים, תראה אותו דבר, כולם מרובעים הלכה למשה מסיני. בראש ארבעה בתים. אומר הזוהר הקדוש ארבע בתים, י' ק' ו' ק'. ראו שם השם נקרא עליך, כל שם השם אצלך. הבא פרשיות, אצל כולם אותם הבא פרשיות. קדש, שמה, שמה והם שמוע, קדש והיה כביחה. מחלוקת רשי ותוספות מסדרן, אבל אחד, מה שאתה רוצה, לולב. מישהו ראה פעם בעולם שאחד בסוף העולם ייקח במקום לולב מקל של מטטה? חפשו לה לידידיי, אני רוצה לראות. כולם הביאו לולב. טוב, אולי אחד במקום נענה רוצה להיות קצת יצירתי, הביא שיבה, לואיזה. במקום להביא הדסים, שם שיבה, שם לואיזה, שם נענה. לא תראה. במקום להביא את רוג, הוא אמר, בואי נעמה את רוג. יש יותר משובח, הביא פומלה, יפה. מישהו ראה כזה דבר בעולם, אני רוצה לשמוע, תגידו לי, אם אחד מצא, במקום הדסים, הוא הלך שם, אני שם, אני יודע מה, איזה שושנה עם פרח. לא היה ולא נברא, לא היה ולא יהיה.